לאט בבקשה. בסדר. במפרים. בסדר. זה במפר מוסווה. אם אתה... כן, אם אתה סוטה פה בזה, זה לא טוב, זה לא טוב מהרגילה פה. לא יסתר. סלעים. כן, פה נכון. בגלל זה שנהג פה מאוד טיפה יותר דלקתי. אז חבר'ה זה צריכים לחזור, כי זה לא נכון. מה? נהג לפה, ואז ראינו שתהיינו בדרך. נכון. זה פעמיים בטעות. לשני הכיוונים טעינו. כי פעם שעברה היה צריך לפות שמאלה, עכשיו... תראי. מסכנים, כולם הולכים למות. וואי. מה הם עושים איתם? כן? הם מביאים חלב, ואנשים, הנקבות מביאות חלב. סלום! אתם כאלה חמודים. הנקבות מביאות חלב, אתה רואה שיש להם כאלה תנים, אתה רואה? מאוד מאוד גדולים. חלב עזיב, ואז... כן, תהייתי את זה. רגע שנייה. שתיים, שמתחילים לפתוח את שני הכיוונים. קצור? אלא אם כן מאחורה. נראה שבצור. ואת כל השאר הזה הם הולכים לשחוט, כל פעם שיהיה איזה חתונה, איזה אירוסים, איזה יום הולדת, איזה ארוחת שישי. עם מסכה באמצע שום מקום שם מסכה. התחלת להדביק את העזים. יש לפעמים לחצות לי בצדדים. שימי את המים. יש ראש קטן יותר, פחות לוחץ. אני רוצה שיפתח גם את הלמעלה? או שלא? למה לא? שנייה, רק תפתח את הגג? נתן לי, אמרה סבבה, ושאנחנו נגיד להם להסתבך בדרך. באמת שאני לא רואה בדרך. לא בטוח שיהיה באופן שבקד, אז אתה אומר. אני מקווה שאת צודקת. כאן לא יהיה אוכל, לא יהיה בכך תבשילים וזה, אבל יהיה הרבה, לא משנה מה. כן? בוא נראה. רגע, נביא להם את היין, נכון? כן, אבל אם אתה רואה בדרך, אני כן חושבת שצריך לקנות להם פירות. זה יותר מקובל להביא פירות. לדעתי. אז זה לא נמצא. כן, מקסימום בכניסה לזה שלהם, נראה בדרך ויש. אני רוצה לנצל את החופש שלי כמה שאפשר. לא הסתכלתי להבין מה יש דרך שנייה, ענו לי מלא מיילים בתי חולים. אני רוצה לנצל את החופש כמה שאפשר, כל שאני אוכל, אני רוצה לטייל. לעשות טיולים כאלה אם אפשר, אוהלים אם אפשר. אם אתה לא רוצה אוהלים אפשר דברים אחרים, אבל נגיד טיול של יום. אבל לטייל, כאילו, להיות בחופש ולא לשעות בבית ולקרוא טלוויזיה כל הזמן. כן. הנה, ראינו טלוויזיה אתמול, שלושה פרקים ברצף. כן, יהיה זה באינסטלציה כזאת, אז כן, אבל אחרי שטיילנו וראינו וסינו ואכלנו והכל, אז אפשר. כן, זה כיף, ניצול טוב של היום. זהו. אבל גם לי מספיק לי הטיולים הקצרים האלה, תכל'ס, באמת. שלא צריך אין לי בעיה כל טיול היום של יום, הזה. אנחנו עשינו מלא פעמים, כל פעם שהלכנו עם החבר'ה של עודד והכל, זה היה טיולים של יום. פשוט הנסיעה הארוכה הזאת של השעתיים הלוך שלהם לחזור ביום אחד היא מקשה. אבל אפשר לעשות את זה. לא היינו קמים כזה מוקדם, גם אנחנו היינו קמים נגיד גם 6:30, 7, יוצאים כזה, נגיד יוצאים 7:30 ומגיעים כזה ב10 לשם. ואז אתה עושה את המסלול וזה, אוכל שם בדרך, כאילו מסיים את המסלול, שזה יחסית קצר, אוכל בדרך ומגיע הביתה בערב. אפשר. הנה, יש מיני מרקט. נמצא פה? לא נראה לי שיש פה... למה לא? כן? איפה אנחנו? איפה שהיא יכולה. נבחר איזה משהו. אני אגיד לך משהו, לוקח לזמן. מי אמוריץ, מיגל. יש שם איפה לעשות, אני יכול לחנות שם? הנה, יצאת לך. אבל זה לא חניה, זה סתם נמצא. בסדר, לא נראה לי שיחלה בפקח